אני מתכבדת להזמין לבמה את האלוף רומן גופמן, המזכיר הצבאי של ראש הממשלה. בבקשה. שלום לכולם, בוקר טוב. קודם כל תודה ענקית על ההזדמנות לעמוד כאן ולדבר על ענייני דיומא שלנו, שהם גדולים מאוד, ענקיים, ועל מורשת וינגייט. תודה לך משה על ההזמנה. יש פה הרבה אנשים מכובדים, חברים, מכובדיי כולם. אנחנו לקראת שבת זכור, אז כמובן בעת הזו אנחנו מעמיקים את ההבנה עד כמה חשוב לזכור את אשר עשה לנו עמלק, אבל לא פחות חשוב לזכור את הידיד. ואני רוצה לפתוח באיזשהו הבזק שתפס אותי, מכיוון שמורשת וינגייט שנים ארוכות משמשת מקור השראה. הרי אנחנו כולנו מחפשים בתוך תהליך חינוך העצמי שהוא מלווה אותנו לאורך תפקידי פיקוד בצה"ל ובכלל לכל העוסקים בצורכי ציבור, בדברים גדולים, בהחלטות גדולות, בכלל. מורשת זה אבן יסוד חשובה מאוד, ובנקודה הזו וינגייט, שכבר די הפך את חלומותיו למציאות בהקשרים של תוכניות והתארגנות וכן הלאה, הוא היה צריך לשכנע את המערכת, גם את הבריטית וגם את הישראלית, היהודית אז, ולצאת לדרך. והייתה לו בעיה בעניין הזה, בטבע הדברים. והוא קיבל החלטה חריגה. הוא קיבל החלטה ללכת הישר למפקד העליון, הבריטי כאן בארץ, איך הוא מגיע אליו? הוא קצין זוטר בסך הכל. הוא אסף מודיעין, הלך לכביש ירושלים תל אביב, מתי גנרל וייבל נוסע, עובר שם באיזושהי נקודה, נעמד באמצע הכביש, תפס אותו טרמפ, וכל השאר היסטורי. אז הנקודה הקטנה הזו תפסה אותי וחזרתי אליה מפעם לפעם, בלא מעט דילמות והחלטות אישיות, באופן שבו ראיתי את הייעוד שלי ואת הפעולה שלי לאורך שנים. אז על מה נדבר היום? נדבר היום על השינוי התרבותי המיוחד, הנדרש לנו, שינוי של התרבות הביטחונית שלנו. מילים כמו נצח ישראל, גאולת ישראל וכו', הם בשנתיים האחרונות הפסיקו להיות איזשהו משפט פומפוזי או שורה בתוך תפילה בבתי כנסת. זה נהפך ממש לתוכנית עבודה, ולכן אם תרצו, נצח ישראל הוא תלוי בהשתנות שלנו, בשינוי שלנו, של התרבות הביטחונית שלנו. ואני מדבר רק על התרבות הביטחונית, מנקודת מבט ביטחונית, משום יש לנו במה להתגאות בשנתיים האחרונות. יש לנו גם כישלון גדול וגם הצלחות גדולות,
ויש לנו במה להתגאות. ויש לנו המון אנשי מופת, יש לנו מורשת גבורה מכל וכל. פשוט מכרה זהב של משהו שאנחנו עשינו, שעכשיו צריך להסביר לעצמנו מה עשינו, ולקבע נכסי צאן ברזל תרבותיים. תראו, זה עניין לדור שלם, זה לא משתנה מחר בבוקר, אבל צריך להתחיל. צריך להתחיל. ואין לקחת את העובדה שעשינו את מה שעשינו כסימן לכך שכבר השתננו. זאת תהיה טעות קשה מאוד. משום שפרץ הזה של אנרגיה שבא לידי ביטוי בקבלת החלטות ובפעולות של כל גופי הביטחון שלנו בשנתיים האחרונות, בסיטואציה של אין ברירה, של חרב מונחת על הצוואר, יש לה מקום גדול, אבל היא כשלעצמה לא יכולה להשאיר אותנו או להחזיר אותנו למרחב הנוח שפתרנו או תיקנו את כל מה שהיינו צריכים לתקן ואפשר להמשיך הלאה. זאת תהיה טעות קשה מאוד. תראו, וינגייט פעל זמן קצר, המשך, יחידה 101, והיו עוד חלקים בהיסטוריה של המערכת הביטחונית הישראלית שבהם השתננו, שינינו את התרבות, את ה-DNA של הפיקוד הצה"לי, ולא רק צה"לי, של כל הארגונים שלנו. בכל אותם פרקי זמן זה היה מין פולס של כמה חודשים, חצי שנה, כמה וינגייט פעל. פה יש לנו שנתיים של מלחמה אדירה שמתוכה נכון לקחת השראה. והרבה שואלים, כשאני מתחיל את השיח הזה, מה אתה רוצה? לפני שנתיים לא חלמנו שנהיה במקום הזה, עם ההישגים הללו. אז אפשר לקבל את הטיעון הזה ולהרבות נחת, ואפשר להגיד, אז בואו נתקן את החלומות. ומכאן אני אדבר על 4 מוקדים. זה סיפור שלי, מנקודת מבט ייחודית שלי, כמזכיר צבאי לראש הממשלה, של התבוננות ופעולה, הוא סיפור מסוים, אפשר לרבע את המעגל הזה. בעיניי, בתוך המעגל שאני אדבר עליו, בתוך המוקדים שאני אדבר עליהם, יש גם איזון פנימי, כי תמיד צריך איזון פנימי כדי לייצר דבר שלם. הנושא הראשון שאני רוצה לגעת בו הוא הרצון. רצון שלנו להילחם ורצון שלנו להיאבק. זה דבר גדול. בלי רצון באמת אין לנו כלום. קשה מאוד לענות על השאלה אם אני רוצה או לא רוצה. קל נורא לעטוף את אי רצון. טוב, אתם מכירים. את האמת שעם השאלה הזו התמודדתי בהיותי מח"ט 7. גם שם מצאתי לא מעט השראה מפעולו של הידיד. על ידי ברור שהוא רצה. היו לו קוצים בטוסי כל הזמן. לא משנה איפה הוא היה, הוא חי באי שקט תמידי ביחס לכל הפנימי שלו. אז באותה תקופה, כמח"ט 7, חיפשתי את השאלה, חיפשתי את העניין, שדרכו אני יכול לפתוח צוהר לשיח אמיתי עם מפקדיי, מפקדים שלי בתוך החטיבה, על רוח חטיבה 7. ובסוף הגעתי לשאלה פשוטה, היא קצת מחוספסת, אבל ודאי היום היא נשמעת
באופן יותר טבעי, האם אתה רוצה להרוג מחבלים? את השאלה הזו הייתי שואל כמעט כל בעל תפקיד שהיה נכנס לחטיבה. ובדרך כלל הייתי מקבל תשובה, לא, רק אם צריך. רק אם צריך. אבל האמת שלא הייתי שואל את השאלה הזו בשביל לקבל תשובה, אלא כדי לפתוח שיח ולהתחיל לדבר, להיכנס, מבלי יכולת לברוח ולסטות מהאמת הפשוטה, האמת של הלוחמים, האמת של תרבות ביטחונית ישראלית. לא רק אם צריך. אז אם צריך, האם זה מספיק או לא מספיק? זה לא מספיק. אנחנו רואים את זה. עניין הרצון ההקשר שלו הוא לא הקשר של חלל ריק. זה רצון מול רצון. זה רצון שלנו מול מקאומה. עכשיו, אנחנו ראינו את העוצמה של העניין הזה, ואת הכושר העמידה, ויכולנו לו. נדבר על זה בהמשך. אבל בשורה התחתונה, אנחנו צריכים לרצות לגבור עליהם יותר מהם. כלומר, הרצון שלנו הוא צריך להיות רצון עם מדרגות עוצמה גדולות הרבה יותר. זה אתגר ענק. לפני המלחמה הייתי מאוד מוטרד. אני אספר לכם סיפור קטן, כדי לתת בזה איזשהו סימן, אבל במנהרות חיזבאללה שהשמדנו לפני המלחמה, במהלך מרשים, מודיעיני, מבצעי, כשירדת למטה, יכולת לראות ציורי קיר. יש הרבה חוכמה בציורי קיר. זה אותם לוחמים ששנים על גבי שנים, במעטפת חשאיות אדירה, פשוט חצבו בסלע, בעומק עשרות מטרים בתוך האדמה, חצבו בסלע. ומה הם כתבו? שם, כשהם היו לבד, בחושך, כמעט בלי אוויר, עם איזשהו פטישון, אנחנו בדרך לירושלים. הם כתבו שאנחנו בדרך לירושלים. הם 80 מטר בעומק האדמה, בגליל העליון, והם בדרך לירושלים. תמיד כשהייתי נכנס לעמדות שמירה שלנו, בגבולות השונים וכו', ואתם מכירים את ציורי הקיר ומה יש שם ומה הלוחמים כותבים בדרך כלל, הייתי מאוד מוטרד מהעניין הזה. ובתחילת המלחמה, אחרי שחזרתי לתפקוד, נכנסתי לרצועת עזה, תקופה אחרי. ראיתי ציורי הקיר של חיילי צה"ל. כמעט בכל בית חיילים השאירו. לא היו שם כללות. היו שם דברי שבח וגבורה לנופלים. היו שם פסוקים מהמקורות. אני טעיתי. אבל זה רצון מול רצון. הרב קוק כתב, הידיעה מביאה לרצון, רצון מביא ליכולת. הרבה יותר מיכולת. רצון הוא דבר מרכזי מאוד. ושנתיים של מלחמה וקבלת החלטות בטוחה וביצוע בשטח הם ביטוי מאוד מאוד חזק לרצון שלנו, ובעיקר להבנה שאסור למדינת ישראל לחיות בשגרה. הטלטלה הזו מלמדת אותנו שאסור למדינת ישראל לחיות בשגרה. מנקודת מבט ביטחונית. אז יש הכלכלה וכו', אני לא נוגע בתחומים הענקים האלה כאן, וייתכן, מנקודת מבט אזרחית, כלכלית, מנקודות מבט אחרות זה נראה אחרת. מנקודת מבט ביטחונית אסור למדינת ישראל לחיות בשגרה. לשגרה יש כוח גדול מאוד. רוב האנשים שוקעים בשגרה. מעטי מעט הם לא.
מי הם אותם מעטי מעט? בעלי הרצון. רצון לפגוש ולגבור על האויבים שלנו. כל הזמן, כל הזמן. הרצון הוא מביא לאמונה באיום. הרבה פעמים פגשתי או חוויתי בעצמי. במודיעין אתה חושב, יש לך תפיסת עולם מסוימת ויש לך ידיעה שסותרת. אתה חוזר אחר כך, שואל את עצמך, איך לא ראיתי את זה? לא ראיתי את זה. פשוט לא ראיתי את זה. רצון מחולל הבנה, אמונה באיום, בכוונות שלו, ביכולות שלו. רצון משפיע למטה על שלל תחומים מקצועיים שבהם מפקד ומצביא צריך להיות מצטיין. אבל אחד הדברים החשובים ביותר, הרצון מעמיד באור נכון את מימד הזמן. שיעור מספר 1 בבה"ד 1, עבד יסוד הזמן. אין זמן. אין זמן. תחושת דחיפות והתמודדות עם בעיות עכשיו, ותמיד יש הרבה סיבות לדחות. המהלך שלנו בצפון, גם בקבלת החלטות וגם בביצוע, הוא מהלך שהביא הישגים גדולים. חיזבאללה ולאחר כך סוריה, שזה כמו דומינו, מקומות אחרים. והיו דיונים רציניים, והיו שיקולים שונים. ובין היתר, שאין לנו מספיק. נלחמנו בעזה הרבה זמן, אין לנו מספיק. זה שיקול שליווה כחוט השני בהרבה החלטות בתוך המלחמה הזו. זה שיקול אמיתי. שיקול שמעמיד סיכון גדול מאוד לעצם היכולת להשיג את היעד. שיקול חומרי, אבל הוא שיקול מהותי. התקבלו החלטות, עשינו את מה שעשינו. ודרך התחבולה ופעולה חכמה, תחת הבנה שעושים עכשיו, משום שאם דוחים, יכול להיות שאנחנו נהיה יותר חזקים, אבל גם האויב. קילפנו כמו בצל את חיזבאללה. הרי על מה הייתה מבוססת התחבולה? על הנחות יסוד שגויות של נסראללה, שאנחנו לא ניכנס למלחמה. ושכבה אחרי שכבה, עד שלא הגענו עליו אישית, פרקנו אותו מנכסיו. ביפרים רדואן, אחר כך ארסנל הטילים שלו, ועוד מפקדים קרובים, ואז הוא עצמו. לא במכה אחת, כי לא היה לנו מספיק. זאת מורשת וינגייט, הרי גם הוא כשהגיע ארצה, לא היה פה מספיק. אחד השיקולים שלו לגשת למפעל הזה, של פלוגות הלילה, הוא שאין מספיק, יש צורך, יש הקשר, אבל אין מספיק, אין מספיק. כוחות בריטים, כמה אלפים, אין מספיק. ודרך התחבולה, שמקורה ברצון לפעול כאן ועכשיו, הוא מביא את התוצאה. בקיץ 24, בדיוק בתקופה שבה דנו בהפניית המאמץ המרכזי של מלחמת צפונה, חיזבאללה ונושאים גדולים אחרים, יצא ספר המלחמה הקיומית של ארי שביט. ספר מאיר עיניים. החלק הראשון של הספר באמת שם העמדה מאוד מאוד עמוקה על מה קרה לנו ומה צריך לעשות וכו', ברמה הכוללת, ברמת תפיסת הביטחון והפעולה האופרטיבית. אבל החלק השני של הספר
מגיע למסקנה שצריך לעצור את המלחמה, להרוויח זמן, כי אנחנו עכשיו לא יכולים. יש לנו מגבלות ואנחנו עכשיו לא יכולים. אז אנחנו יכולים. אנחנו יכולים. אין זה אומר שמדובר בעיקרון מוחלט. בכל מצב, בכל זירה, מול כל איום. לא. אני אדבר על כך בהמשך, נסגור, יהיה איזון פנימי. אבל הרצון הבסיסי להתמודד ולא לדחות, הרצון הבסיסי לראות כמה צעדים לפניהם, הוא המחולל הגדול והוא המורשת הגדולה שנכון לקחת מהמלחמה הזו. הלוחמים שלנו, ההחלטות שהתקבלו, מלמדים אותנו, ונכון שילמדו אותנו דורות קדימה. ברל כצנלסון כתב פה לא רחוק, בהספד להרוגי תל חי, חמדת הגבורה. זה חמדת הרצון. חמדת הרצון. מכאן אני רוצה לגשת ליוזמה. ואני בונה את זה קומות, יוזמה ותחבולה, אבל אני רוצה להתמקד במילה אחת. וקודם כל נשאל את השאלה מהי היוזמה. כי גם ביוזמה יש רמות שונות, ואני לא רוצה ללכת על הסף, משום שאז נפספס את המסע. אז קודם כל יוזמה זה פעולה מחוץ למסגרת הבנות, גם שלנו וגם של האויב. מעבר למצופה. ואני מוסיף עוד משהו. יוזמה זו פעולה כשאתה לא חייב. או אני אתקן את עצמי, כשאתה לא יודע שאתה חייב. זאת יוזמה. במלחמת אין ברירה, יש יוזמה, אבל היא יוזמה מסוימת, כי אתה, אין לך ברירה אחרת. מה קורה כשאתה לא חייב? מה קורה כשיש לך הזדמנות? בוא נדבר על זה. מתוך הרבה החלטות שהתקבלו במלחמה הזו, יש מעט מאוד שהם באמת הילד השחר הזה של היוזמה, של השינוי בקומה הזו. למשל בסוריה. ברמה האסטרטגית, סומלילנד. אבל אני לא אדבר על כך, לא אדבר על הקומה האסטרטגית. בואו נשאל למה בסוריה. כי לא היינו חייבים. לא היינו חייבים, פעלנו מול איום מתהווה, מול הזדמנות אסטרטגית אופרטיבית למדינת ישראל בשתי רובדים. הרובד הראשון באמת לצאת ולייצר רצועת החיץ, מרחב הבטחה, מכתר החרמון עד משולש הגבולות, להשמיד את הצבא הסורי. אלה היו החלטות משמעותיות מאוד, עם יוזמה של צה"ל. לא היינו חייבים. זה מתח. כל אותם שיקולים וכל אותם סיכונים עלו גם כאן, ועשינו את זה. בעיניי בפעולה הזו יש מורשת של ממש לעניין היוזמה, אבל לא רק. גם לגבי הדרוזים, סווידים. כאן יוזמה מתחברת לעניין של הברית. לדרוך עליו. זה נכון שברמה האסטרטגית
זה משלים את מרחב דרום סוריה. בקיצור, יש לזה סיבות שהן סיבות אופרטיביות של באפר ודרגות חופש אל מול ההתהוות הזו בסוריה, ואנחנו לא יודעים לאן זה עוד הולך. הזמן יגיד, נכון להיות ביתרון. הברית שלנו עם העדה הדרוזית, עם האחינו הדרוזים, יש לה משמעות. בכלל, לבריתות יש משמעות. אפשר לסמוך עלינו. זה המסר. אפשר לסמוך על מדינת ישראל, אפשר לסמוך על היהודים, לקרות בריתות, ואנחנו נעמוד על החובות שלנו. אנחנו גם נקבע את הערך האסטרטגי למדינת ישראל, אנחנו נעמוד על החובות שלנו. עם דרוזים זה יותר מכך. תראו, אחסן דקסה, למי שלא מכיר, הוא היה מח"ט 401, אבל אני פיקדתי עליו שנים ארוכות. הוא היה פקוד שלי, מח"ט תחתיי, כשהייתי מפקד אוגדה ברמת הגולן. הוא היה מג"ד שלי בחטיבה 7, הוא היה שותף לחיפוש והמסע הזה שעשינו. רוח חטיבה 7, עיצוב מרחב רמת הגולן והחורן. אחסן היה ידיד נפש. אגב, הוא מאוד אהב את וינגייט. והוא, בשיחות שלי איתו, עומק הברית שלנו, והקשר המשפחתי, היו לו קרובי משפחה בסואדה. הוא מח"ט ברמת הגולן, יש לו קרובי משפחה בסואדה. אנחנו צריכים לדעת להחזיק ברית. גם אנחנו עצמנו, יש לנו בריתות עם עצמנו, וגם עם השותפים שלנו. כאלה שנרצה שיהיו שותפים שלנו. וזאת יוזמה שמביאה אותנו למיצוי ההישג האופרטיבי שהשגנו במלחמה הזו. לכן יש לכך חשיבות גדולה כמובן. ואם אני רוצה להעביר מכל מה שאמרתי על יוזמה איזשהו קו פרשת מים, כדי שנהיה ברורים עם עצמנו, מה הציפייה שלנו מעצמנו ביחס למושג הזה שנקרא יוזמה? זהו קו שמפריד בין מלחמת אין ברירה לברירה, החלטות אין ברירה להחלטות ברירה, באותה נחישות, באותה עוצמה. זה עניין שהוא קשה ביותר. אבל ללא ספק יש לנו פה מוקד השראה, יש לנו פה נכס צאן ברזל תרבותי, ביטחוני, שכבר עשינו אותו, היינו שם ועשינו אותו, למרות הקושי ולמרות הדיונים המאוד ענייניים שהיו בתוך כל המערכות. הנה ההישגים. עכשיו חובתנו להפוך אותם לתנאים שדרכם הדור הצעיר, אותו דור שנלחם את המלחמה הזו, חווה אותה בלי מתווכים. חוזר עכשיו עם עוצמה גדולה מאוד, עם רוח גדולה מאוד, עם ביטחון עצמי גדול מאוד. ילך וישתנה. ועוד מילה אחת על יוזמה, משום אי אפשר לא לדבר על הפתעה. ודווקא לא הפתעה שלנו לאויב, זה די ברור. כשאתה יוזם אתה מפתיע. אלא קשור בדרך שבה מונים את ההפתעות.
עסקתי לאחרונה לא מעט בהפתעה המודיעינית ואיך נכון למנוע אותה. יש שלל דוגמאות בהיסטוריה הצבאית לעניין, ואת האמת שהמסקנות הן די מדכאות. מפעם לפעם, הגופים הטובים ביותר והצבאות הטובים ביותר מופתעים. מופתעים באופן קשה. ההפתעה של שמחת תורה הייתה הפתעה חריגה בעוצמתה, גם ביחס להפתעות בהסתכלות אחורה, אבל יש נתון מטלטל. ב100 השנים האחרונות, תקשיבו טוב, רוב ההפתעות הצליחו. רוב ההפתעות מצליחות. ואחד הדרכים, אין דרך אחת, אבל אחד הדרכים להתחסן בפני למצוא את עצמך מופתע, היא ליזום כל הזמן. כי יוזמה מביאה לתנועה, האויב זז, אבל גם אנחנו נזוז. נזוז יותר מהר ממנו, נפתיע אנחנו ולא הוא יפתיע אותנו. מעגל הזה הוא מעגל נכון מאוד, ולכן גם כדי למנוע מצב שבו נכפה עלינו מהלך. הרי באופן בסיסי, מלחמת אין ברירה, היא במצב שבו נכפה עליך המהלך. תחשבו על זה. עוד לפני שהתחלת את המהלך, אתה נמצא בעמדת נחיתות. אין זה אומר שצריך לצאת למלחמה או לפעול אל כל איום. ממש לא. אבל נדמה לי שזאת לא הייתה הבעיה שלנו לפני מלחמת התקומה. מכאן אני רוצה להגיד כמה מילים על הכרעה. עקומה, רצון, יוזמה, הכרעה. מה זה הכרעה מנקודת מבט תרבותית? יש הגדרות צבאיות, הכרעה וניצחון, עוסקים בהם לא מעט. מנקודת מבט תרבותית, הכרעה היא הנכונות והמסוגלות שלך לשנות מצב מן היסוד. זה הסיפור. לשנות מצב מן היסוד. אנחנו חשבנו, היינו בטוחים, גם אני, שיש כאלה שאי אפשר לנצח אותו. שאי אפשר, אין בכוחנו לשנות את המציאות מן היסוד. זה מה שאנחנו עושים בשנתיים האחרונות. המציאות משתנה. תראו את המצב בעזה. עוד לא סיימנו. אנחנו שברנו, זה מה שקרה. אנחנו זה הקומה האסטרטגית מדינית והקומה הצבאית הביטחונית ביחד בפעולה, ביחד עם השותפים וכולי, זה שלם אחד, אבל השלם הזה שבר את האסטרטגיה של החמאס, הפך אותה ברגע אחד בנושא החטופים מנכס לנטל. ברגע אחד. והנה דבר שרבים שהאמינו שלא יקרה. שגם נשאר בתוך הרצועה, וגם חטופים, כל החטופים יחזרו, קרה. זה אחד. 2, ביחס ליום שאחרי. לי באופן אישי הייתה נגיעה בהסתכלות הזו, בהתבוננות על יום שאחרי, עוד לפני שהגעתי לתפקיד הנוכחי, משום שבסיבוב מסוים הגעתי למתפ"ש, והייתי רמת המתפ"ש, מנקודת מבט הזו בדיוק, שכבר בחודשים ראשונים של המלחמה חשבתי, אוקיי, איפה הערך המוסף? הערך המוסף הוא בחלופה האזרחית. הפרדיגמה שלנו נעה בתוך המשולש של או המשך שלטון חמאס, או הרשות הפלסטינית, או ממשל צבאי. זה היה משולש.
מסיבות שונות, והיו לזה דיונים מאוד רציניים. החלטנו לא, לא ולא. הדרג המדיני החליט לא, לא ולא, ביחד עם הדרג הצבאי וכולי, החלטות. טוב, אז אין חלופה אחרת. לא יכולה להיות חלופה אחרת. והנה יש חלופה אחרת. אז מה אני אגיד? כל מה שאני רוצה לומר זה שאני למדתי מהמלחמה הזו, מהסתכלות מן הצד על מנהיגות המדינית והצבאית והביטחונית לא רק בצה"ל, גם בארגונים אחרים. שההבדל היחיד בין בלתי אפשרי לאפשרי הוא שאפשרי היה ובלתי אפשרי יהיה. זה ההבדל. זה ההבדל. ושוב אני אומר, כמובן שנכון לסייג, ותכף נעסוק בזה. לא ניתן לגשת לכל בעיה בגישה הזו. אבל הרצון הבסיסי והיוזמה והביטחון העצמי שאנחנו מסוגלים לשנות מצב מן היסוד, מסוגלים לשנות את המצב שבו אנחנו נכנסנו, בהחלטה מודעת שלנו, או הכניסה אותנו, אויבים שלנו, אויבים שלנו. היא חלק מהשינוי התרבותי שנכון לעבור. והדבר הרביעי שהוא המשלים הגדול, והוא נחוץ לא רק כדי ליצור איזון בתוך מכונת מלחמה הזו, אלא גם לקחת אותה קדימה כל הזמן, כל הזמן. זה צניעות וביקורת עצמית. צניעות וביקורת עצמית. אנחנו צריכים להניח את הבעיות שלנו ולעסוק בשאלה מה לא עובד באופן אמיתי ואותנטי. יש לנו המון סיבות והסברים למה צריך לעניין הזה לעשות הנחות. אני לא אומר שזה לא קורה. אני רק אומר שאין להניח שעשינו את השינוי. אין למידה בלי השתנות. אין למידה בלי השתנות. אין למידה בלי ביקורת עצמית. עכשיו תראו, אני רוצה להגיד לך משהו על הצלחות. להצלחות שהן חשובות. אנחנו רוצים להצליח. אבל בחיים זה או שאתה מצליח או שאתה לומד. כישלון הוא חברו טוב של המפקד. הכישלון, לא הצלחה. הצלחה הרבה פעמים גורמת לנו לחזור אחורה. גורמת לנו תחושה טובה שמה שאנחנו עושים היום באופן מוצלח הוא גם מחר יהיה מוצלח. זה כמעט תמיד אף פעם לא הולך ככה. האי שקט והחיפוש מתמיד אחרי בעיות שהאויב מציב לנו, מציאות מציבה לנו. בפני מדינת ישראל הוא תנאי בסיסי ליכולת שלנו להשתנות. ובתוך העניין הזה צריך להקשיב לכולם. המכלול הזה של צניעות וביקורת עצמית, הוא שם בפנינו את האמת שלא רק בתוך אצלך או בתוך המערכת שבה אתה נמצא, יש את הפירוש הנכון של המציאות ואת הרעיונות הטובים ביותר כדי להתקדם איתם. אתם יודעים, בדרך כלל כשמפקד או מנהל מתוך 100% מהזמן בונה תוכנית, הוא 30%, 40% מהזמן בונה, וכל היתר 60-70 הוא מתאהב בתוכנית של עצמו. די מהר, בטח אל מול אויבים מזרח תיכוניים שלנו, שהם מאוד דינמיים, ואתם רואים את המציאות.
את הרעיונות של עצמך אתה נדרש לזרות לפח ולהמשיך הלאה. זו עוצמה גדולה מאוד. זה אתגר גדול מאוד. ואני רוצה להגיד לכם בנקודה הזו, שחלק לא מבוטל מהרעיונות שהושמו בתוך המלחמה הזו, בין היתר ביחס לחלופות האזרחיות ודברים אחרים, הם באו מחוץ למערכת ולא מתוך המערכת. צריך להקשיב לאזרחים, צריך להקשיב לאנשי הייטק ולאנשים, סתם אזרחים מודאגים. אני אומר לכם את זה, אני ראיתי את זה פעם אחרי פעם. אלה שעשו את זה במלחמה הזו, הביאו את הערך המוסף הענק. צריך לפרום את הממברנה הזו, ולייצר למידה וביקורת, מתוך ביקורת עצמית, לייצר למידה והעברת רעיונות שהרבה יותר תוססת וקצבית, כדי למצות את כל העוצמות שיש בעם ישראל, ויש בעם ישראל עוצמות גדולות מאוד. בוודאי במציאות שכולם, צבא ומערך המילואים שלנו וכו', לכל אחד יש נגיעה והקשר נכון, זה ממש תנאי בסיסי השתנות תרבותית, כהשלמה לכל אותם עקרונות שדיברנו. ומכאן אני רוצה לסכם. אני רוצה לסכם בנקודה שלא נגעתי בה, אבל אני אגע בה. כי אי אפשר למלט מהעניין הזה. זהו קו הסכר אישי של מצביא או המפקד, או כל אחד אחר שיש בידיו את האחריות והסמכות להיות אחראי על הכלל. וזוהי נכונות ליטול סיכון אישי. נכונות ליטול סיכון אישי. יכולתי למצוא השראה לעניין הזה אצל וינגייט, יש לי מכביר, אבל אני רוצה ברשותכם לקחת אתכם סיבוב קצר לקראת חג הפורים שבא עלינו לטובה בשבוע הבא. אני חשבתי לאחרונה הרבה על ארגון נילי, ארגון ביון הראשון בתולדות העת החדשה שלנו, ארגון רב השראה, אנשים רבי השראה, אהרון אהרונסון ושרה אהרונסון. ולקראת חג הפורים העמקתי בהקבלה המרתקת בין אהרון ושרה למרדכי ואסתר. אז קודם כל יש כאן מעשה מופת, הוא קצת נשכח וזה בסדר, בשנים האחרונות זה קצת... יש פה מעשה מופת ביטחוני, מבצעי, מודיעיני, מדיני. יש כאן חיבור בין מדינאות לפעולה אופרטיבית בשטח, מיצוי של פוטנציאל של אהרון כאגרונום, קשר שלו עם הפיקוד ומנהיגות העות'מאנית כאן מקומית באזור, והצהרת בלפור. אבל יש כאן סיפור ענק, כמו אצל מרדכי ואסתר, של סיכון אישי. הנכונות לשלם את המחיר. כשאתה ניגש לעסוק במצביעות, בפיקוד, בניהול הבכיר, בקומה הזו, בעשייה ביטחונית, אין ארוחות חינם. אתה צריך להיות מוכן לעמוד מול האיש הזו ולהוביל מהלך. להוביל מהלך. עכשיו תראו מה אומרים לנו על אשר עבדתי, עבדתי. אסתר אומרת את המשפט הזה. ואני רואה את שרה אהרונסון
היא דיברה בלשון הזו, אבל היא הייתה שם. מסירות הנפש. תראו, כשמוסרים את הגוף, גם מוסרים את הנפש. זה נכון. אבל כשמוסרים רק את הנפש, האומץ והנכונות ליטול סיכון אישי הוא לא רק בהיבט הסיכון חיים. כשיש אש וסכנה, אתה הולך קדימה. זה לא פשוט, זה לא... זה... אבל ביום יום, ויש עוצמות גדולות, בדור הצעיר שלנו. הם התקווה הגדולה שלנו. כי שינוי תרבותי בסדר גודל כזה, אנחנו מתוך המלחמה יוצרים את התנאים, את השפה, מעלים את אנשי מופת, מספרים את הסיפור, מסבירים מה עשינו. כן, יש פה גם מצפן הלאה, אבל את השינוי האמיתי הם יעשו. לא ניתן לגשת למלאכה הזו בלי נכונות ליטול סיכון אישי. כששרה אהרונסון מתהלכת פצועה ברחובות זיכרון, אחרי שעינו אותה, ויודעת מה הולך לקרות. ועומדים שכנים שלה, כאלה שמכירה אותם ומגדפים אותם. וגם דברים אחרים, הם פעלו בהתנגדות. היא הייתה נכונה ליטול את הסיכון הזה. ולכן זו מסירות הנפש. זה לא מסירות הגוף והנפש, זה מסירות הנפש. לא יותר קשה. אבל יש לנו תקווה גדולה, וברוח וינגייט אנחנו רוצים ומוכנים. אני רואה את זה בדור הצעיר. לצאת מן הגדר, לצאת מן הגדר בלילה, שזה עוד רובד של לא מוכר. לצאת מהגדר בלילה אל תוך השטח הבנוי, שזה עוד אתגר, ויש לנו עוד הרבה אתגרים. תודה.